מספר סיפור על רבי ישראל בעל שם טוב, שמישהו בא אליו ואומר לו, רבנו, אני רוצה יראת שמיים של הרמב״ם. הוא אומר, תלך תתפלל שלך יראת שמיים של הרמב״ם. תלך בחלשים. איך שהיא סיים להתפלל, תעלף. תעלף. הרב, אז הוא יכול לחיות, הרב, אומר לבעל שם, אני יכול לחיות, יש לי פחד אימי מהשם. אמר לו, זה הביאו לך מהשמיים, תהירת שמיים של הרמב״ם בזמן שהוא היה הולך ברחוב. אם היה נותן לך תהירת שמיים שבשעה שמתפלל, מניח תפילין, היית מת. עכשיו תפלל לשם שיקח תהירת שמיים הזאת, כי זה לא בגובה שלך. תפלל לשם, לקחו את זה ממנו. מה זה האנשים האלה, רבותיי? איך הם הגיעו למעלות האלה? אתם יודעים איך? הם לא ראו לא מלאכים, לא אנשים, לא חברים, לא כלום, ראו אחד. רק אותו. הוא אמר, אני עושה. אני לא מתעסק. מי זה היה רבי יעקב אבו חציר? מי זה היו האנשים האלה, רבותיי? שניהם היו בארץ מצרים. גם הרמב״ם, צד השווה שבהם, שניהם נפטרו באותו יום, שתיהם היו בארץ מצרים. שתיהם, הגויים, היו משתחווים להם. רבי יעקב אבו חציר, הגויים היו פוחדים לו פחד מוות. הרי לא נתפס מזה היה האיש הזה, כמה קדושתו הייתה. זה אנשים שאנחנו בכלל, איפה המוח? פעם סופר רבי יעקב אבו חציר, אמר למישהו באמצע הלילה, אתם יודעים, זה מצרים, זה ימים של אז. פחד אימים, מדבר, ג'ונגל, הכל מלא חיות רעות שודדים. רבי יעקב אבו חציר בשעה חצות לילה קורא לאחד התלמידים שלו, אומר לו, תשמע, אני חייב, יש פה איזה ספר קבלה שאני חייב אותו. לך תביא לי אותו. מאיפה? משם, צריך לחצות את כל היער באמצע הלילה, אתם יודעים מה זה? היום אני אשלח אותך לא ביער, זה מקום הכי פשוט בחושך, אתה מת. אתם יודעים איזה יער זה? הוא פחד, אבל בקום שולח אותו, אין שאלות, הוא הולך. הלך. בדרך שהוא הולך, הוא הולך לידו נחש איזה 5 מטר. כל הדרך הולך לידו. הוא מגיע לבית, הנחש מחכה, הוא חוזר, הנחש חוזר איתו. כשהוא מגיע ביער, אתה מחציר את הספר, הוא מברך אותו, אומר לה, השם ישמור אותך. נו? איך היה השומר ששלחתי לך בדרך? היה בסדר? הוא היה טוב? הוא שמע כמו שצריך או שהוא עזר? אמר לו, הרב, לא זז! מישהו יכול להתעסק איתך? זה לא להבין. זה אנשים שביטלו כל רצונם מפני רצונו של השם יתברך.